שיר ושבח ליושב במרומים, על אשר החיינו, קיימנו והגיענו ליום הקדוש הזה, חיים, ססים ושמחים, על אשר בחר בנו לעם מכל העמים, על שנתן לנו תורה וארץ נפלאה ואפילו, מדינה. נאמר לפניו שירה חדשה, על שזכינו לחיות בדור הגאולה, שעה שהיא הולכת ונגלית, ואף על פי שעיתים לפתע היא נכסית וכאילו נעלמת, אנו רואים ומאמינים כי זוהי דרכה, שכך היא עולה ומאירה, כאותה איילת השחר הבאה מן הבקעה. בוא ותן לי יד וסמוך על אל אחד, עם ישראל חי! בשם תושבי העיר מלא אדומים, אני מתכבד בזאת לפתוח את חגיגות יום העצמאות ה-67 למדינת ישראל. לחיי צה"ל חזק ואיתן, לחיי העיר מלא אדומים ותושביה, לחיי עם ישראל במדינתו השלמה. תחי מדינת ישראל! Escucha baby, si solo supieras que tienes algo que me hace vibrar. Tus movimientos a mí me aceleran. Cuando empezamos no puedo parar. Tú te apoderas de mis sentidos cuando me miras. אני חושב שהערב אנחנו מציינים במקום הזה את המפגש ה-33 של חגיגות העצמאות של העיר מעלה אדומים. אנחנו גאים שהמתנס מבטא את התרומה העצומה של הקהילה לעיר ושל העיר לקהילה. עורך הטיילת בראש מלא שיר, את כל הסם הטוב המשאיר לאחרים, רע רע לי כל הלילה, כיף כיף לי כל הבוקר, על הטיילת שלי. יש לך חיוך משגע, מבט שנוגע ולב שיודע אהבה. יש לך פה מה שרציתי, תודה שזכיתי לתת לך את הנשמה. אני אשתגע שתומן שלום, אני לא מבינה איך חיכרתי עד הלום. כמגיד זה ללכת זה יהיה כדו מושלם, קשה יותר ממהם זה יהיה סוף העולם. כאן בשמכם אני רוצה להודות למתנס ובפרט ליוחי שוברצ'יל. מפרה כאן אצלנו מגיע להרבה מוכב שפת. שיהיה לכם רק שמח, שלום פתוח. כל השנה נהיה מאוחדים כל הקהילה הזאת, כי יש לנו עיר נהדרת. רואים את הרקדנים מתארגנים לקראת פרזנטציה שאנחנו עושים לראש העיר שעומד להיכנס לכאן בכל רגע. הפרזנטציה שלנו היא לפני למעשה עשיית היסטוריה. אנחנו נוסעים לרפובליקה הדומיניקנית בעוד 3 ימים, לשגרירות הישראלית, לייצג אותנו ביום העצמאות ובאירועי יום הזיכרון. אנחנו הולכים לייצג את הקהילה שלנו, לשים דגל של מעלה אדומים על המפה העולמית ולהראות באמת לכל העולם שצמחו פה בשנים האחרונות להקות מחול מדהימות.
כאן, להקת מכון מדבר המדהימה, השנה שולחים לכם ברכת חג עצמאות שמח מהאיים הקריביים.